סוכות לייב בהפקת ערוץ 20. אנחנו כאן בשמחת בית השואבה. שידור חי בערוץ 20. אנחנו ממש שמחים לחגוג יחד ושמחת בחגיך. דומו, אנחנו מחכים לך יותר. איי איי איי, איזו עצמות, מוחים וקטנו. כל כך הרבה טוב. הקדוש ברוך הוא עשה לנו השנה הזאת. שזו השליחות עכשיו, להתגעגע לאלה שאנחנו לא רואים. הגיע הזמן הגאולה, הגיע הזמן הגאולה. הוא פייף מכישלונות, בלב שבור וחתיכות. אה, ופי יגיע. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו את השמחה. הקפות האלה שמקיפים את הספר תורה. יבן, הירדן, נעיתי שני מחנות. יש לך כתפה. השמחה זה דבר, זה משאלת לב. ואת התורה הזאת אנחנו ממשיכים הלאה, וזה דבר נדיר. לקור מההתחלה, מולים שם הפעם הראשונה. באמת, זה ערב הצדעה לאותם אנשים מופלאים. את חיילי צבא הגנה לישראל. אף הלב שהתממה. שמור עליי, התרחקתי קצת יותר מדי. זה מה שמחזיק את עם ישראל כל השנים האלו.